מכינים, בודקים הם חתול, יאללה. הוא שלישי. הוצאת החטופים בעלי האזרחות האמריקנית. יודע מה? זה חמוד. חמישי. דובר חמאס קאסם אמר בערוץ אל-ערבי הקטרי שהארגון הכתיב לשחרור חלק מהיחס ראשון. של חמאס למאבק. למה הוא ארגונו קורא למתווכות ללחוץ על ישראל להשלים את הסכם הפסקת האש. לא מאמין שזה קורה לי. אוקיי. לא כל כך אוהב את זה. אין יותר פיקוח נפש מזה. מה זה? ערבי. לא יודע מה זה. ואין חג. תחזירו את מה זה החרא הזה? מה זה? מה זה? וואו. זה נראה לי שוקולד צ'יפס. תכלס. יאללה, עוד אחד. יאללה, סלט. חמישי, לא כל כך אוהב. מה זה? סושי. שונא. מה זה? שונא. מנה חמה. המבורגר. מה זה? מה זה? שווארמה? לא שווארמה. סושי. שונא. מה זה? פסטה. הקלקיה בלחמניה. לא מאמין, הייתי צריך להחליף. עוד אחד. אז כפתי. במצד אחד. וואו אחי, אני... נו, איך קוראים לזה? ג'וג'ו קייזן. זמני צאת השבת מחר בירושלים ב-6:22. איך אני אוהב ג'וג'ו קייזן. לקרב אותי חוויה ממש. רגע, דב. מה? אוהב. אוהב. לא אוהב. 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 לא אוהב, לא אוהב. מה זה קורה אם שמים טלפון? מה? אם שמים 100 שקל? 20 שקל? אוקיי, זה גם עובד. אם אני עושה הפוך. תנוסה,